אדוני, אתה בעד או נגד גירוש פליטים? נגד. בעד. אני נגד. נגד גירוש. אני מאוד מאוד מתלבט בבעיה. אבל הם לא פליטים, הם קוראים לעצמם פליטים. לא יהיו יותר שוטפי כלים, מי יעשה את העבודות האלה? מי יעשה כלים? הם כמה שנים פה. אז מי שטף לפני כן? את מוכנה לגור בדרום תל אביב שכל השכנים שלכם פליטים מסודן? לא. Israel is one of the best places I've been to. The people are smiling at you on the streets, they are very accommodating, they are very nice, and you make people feel at home. כן, אנחנו שומעים בעיקר בתקשורת, די ברור שיש, התחיל, מתנהל קמפיין נגד, נגד גירוש המסתננים, והם אינם מבקשי מקלט, כי מבקשי מקלט שבדקתם נבדקת לא מגורשים, ומשפחות לא מגורשות, אז נדייק. זה לא אתה אומר, זה מיים נאור אמרה את המשפט הזה. כן, נכון. אני, כיוון שאני אדם רציני, אני נשמח לא על, לא, על, על אנשים רציניים. הוא מחזק את מיים נאור. אני מחזק את מיים נאור. אממה, עכשיו אנחנו מדברים על הציבור הישראלי, פי אחד מהסקרים, 58% תומכים בגירוש, שיחל בעוד חודשיים. 60%, 59% סוברים שאין לישראל חובה מוסרית כלפי המסתננים. 51% מגדירים את השוהים הבלתי חוקיים כמהגרי עבודה. אנחנו בדיון נפיץ, עשינו אותו מיליון פעם, אבל בואו ניקח אותו למקום אחר. יריב, אני פותח איתך. זה ברמה שבאמת אתה חושב יכול להתפתח פה מרי אזרחי של ציבור שמתנגד ל, מתנגד לגירוש הזה? כלומר, זה יהיה, זה קווי המאבק שמאל-ימין? זה הקרב הגדול הבא? תראה, אנחנו מתווכחים פה על הרבה נושאים תיאורטיים והרבה נושאים גדולים, וכאן זה נושא מאוד ברור ואנושי. ובסוף, אם יהיו תמונות של אנשים שנלקחים בכוח מהרחובות לתוך זינזנות ונשלחים במטוסים כשהם אזוקים, אין, אני, לא יהיו תמונות. אם יהיו תמונות אין, אבל, כאלה... אבל זה לא בנועל, זה לא בחוק. בוא נאפשר, אז נגיד, אז תגיד לו שלא, בסדר. או שהם ילכו לכלא, או שהם ילכו מרצון למטוס. נכון. אם כולם ילכו לכלא, ואתה, אין לך מקום עכשיו לעשרות אלפים, או תשים עשרות אלפים בכלא, אני חושב שכן, זה מאוד נפיץ, כי זה חיי אדם כשאתה רואה את האנשים מול העיניים. זה לא איזה תחזית להמשך שאולי פעם יקרה. בקיצור, אתם תצאו, אתם תאמצו, תכניסו לבתים. אני חושב שזה אתגר שהחברה הישראלית לא תוכל לעמוד בו, ואני מקווה שהיא לא תעמוד בו, כי זה אתגר שלא צריך לעמוד בו. עמדו יפה מאוד בגירוש של 10,000 יהודים. לתוך מדינת ישראל, לא למדינה אחרת. אוקיי, נגיד שעכשיו אנחנו מגישים רק גברים רווקים, שכמובן אנחנו חושדים בהם שעשו את הפשיעות בדרום העיר. לא, אני אמרתי על פשיעות, אני בכלל לא מתעסק בפשיעות. אבל כמה אתה חושב שהלב שלך קשה? נגיד שנגיע, כמו שטראמפ מדבר עכשיו, לגרש ילדים, אתה תעמוד בזה? כמה אתה חושב שהלב שלך קשה בתור יהודי? אני שואל את זה. אבל אני חושב בתור יהודי... לא קשור לשואה, שואה לא קשורה. אני אסביר, תראי. קשור הלב שלך. אני אגיד לך משהו, מכיוון שאני כותב על הנושא הזה מ-2008, מכיוון שאני חשפתי את מה שחיידווה רייכניץ, סגנית הקרן החדשה לישראל, אמרה בשיחה עם הקונסול הכללי האמריקאי, שאמרה שלא חשוב שתהיה פה מדינה יהודית, שזה לא נורא אם יהיה פה רוב. אז אני אומר דבר כזה, אם אני לא מגרש אותם היום ונותן להם מעמד רשמי במדינת ישראל, אני נותן להם בהכרח איחוד משפחות, ואני הופך את ישראל למקום הכי אטרקטיבי למאגרים באפריקה. ויותר קל להגיע דרך הים לישראל מאשר לאיטליה. כי בגלל שהחוק פה היום מכניס אותם לכלא. אבל אם אתה תקלוט אותם... אבל הם כבר לא בכלא. כן. מתנהל פה באמת אחד הקמפיינים... תאריך. כבר ראינו קמפיינים שקריים, כזה עוד לא ראינו. הוא באמת. שישה שופטים, אחת במחוזי בבאר שבע וחמישה בבית המשפט העליון, דחו את כל הטענות של ארגוני הסיוע, כל הטענות על רואנדה ואוגנדה... תן לו לסד, לא הפרענו לך. כל הטענות על הבעיות ברואנדה ואוגנדה, מהטענה הראשונה ועד הטענה האחרונה, קבע בית המשפט, לא מתים שם ולא מסוכן שם ולא לוקחים שם תעודות ולא מפריעים שם לשום דבר ולא לוקחים טלפונים ולא שום... הכל שקר! מפה תמשיך להתווכח. ב-2005 לקחו 10,000 יהודים ולקחו גם ילדות קטנות והכניסו אותם לתוך זינזנות וקבלו אותם באזיקים ופתחו בתי כלא מיוחדים במעשיהו ועלי קדר והקימו בתי משפט מיוחדים ואמרו חוק הוא חוק ומי שהם... לא, לא, אל תפירו לי. תנו לו לסיים. אמרו חוק הוא חוק. ומי שאיים על מדינת ישראל במרי אזרחי, יישב בכלא. ואני שואל אותך, דנה, שאני מאוד מכבד אותך, ולמדתי להכיר אותך באמת כשמאלנית הגונה.
איפה הלב של אנשי השמאל היה אז? אתה צודק. איפה? אני אגיד לך מה למדתי בשנים האלה. אני אגיד לך מה למדתי בשנים האלה. מה למדתי בשנים האלה? אז אני נשמע את דנה. אני מסכימה לך. הלב שלי היה אז אבן. אני אגיד לך למה הוא היה לב אבן. כי הייתי רק פוליטיקה. חשבתי שאני צריכה להיות רק פוליטיקה. רק מה שפוליטי, אני בצד של אנשים שאני בפוליטיקה שלהם. בשמאל. והייתי מטומטמת, לא הסתכלתי על הכאב, לא ראיתי את הנשים. אז יש לי יצא בשבילך. ואני מבקשת ממך עכשיו, יש לי יצא. לא לתת לפוליטיקה, לעבר לך את הלב. לא, לא קשור לפוליטיקה, את הלב שלך, תשאירי קודם כל לעם שלך, לאחים שלך. הוא פועל עכשיו בשביל העם שלי. סליחה, אנחנו גירשנו את אנשי עזה לאוגנדה, השתגעת? הבאנו אותם הביתה, הצלנו אותם הביתה. הצלנו אותם הביתה.